שלום לכם חברים, שמי רותם ליברזון, ואני שמחה להיות איתכם כאן פעם נוספת. אני בטוחה שתסכימו איתי שכולנו רוצים את הדברים הכי טובים עבורנו ועבור הקרובים לנו. כשזה מגיע לבישול ביתי, מבחינת רבים השאיפה היא להגיע לאוכל טעים ומוצלח, ממש כמו של מקצוענים. בין אם אלו שפים במסעדות או ממות בשלניות, אבל לצערי, רבים נוטים לחשוב שזה אתגר בלתי אפשרי, ושבבית חייבים להתפשר איכשהו על איכות המנות. אז נכון, יכול להיות שהמטבח שלכם לא מאובזר כמו מטבח במסעדה, ויכול להיות שאתם גם לא יכולים להשתמש באותם מרכיבים מבחינה רפואית או אחרת. כשמבשלים בבית ממש לא צריכים לוותר על איכות וטעם. אז הישארו איתי, יש לי כמה טיפים מוצלחים עבורכם להתמודדות עם אתגרים. יאללה, בואו נתחיל. קרקור שואלת, בעלי רגיש לגלוטן, אשמח להמלצות לאוכל טעים שיוכל להתאים לצרכיו. אוקיי okay, רינה, למזלך ולמזלנו זוהי תקופה נהדרת לכל מי שרגיש לגלוטן. היום יש המון תחליפים טעימים ובריאים שמתאימים למי שיש לו רגישות כזאת. למעשה הרגישות לגלוטן מונעת מבעלך לאכול את מרכיב החלבון שנמצא בקמח חיטה, שעורה, שיפון ושיבולת שועל, אך אינה מונעת ממנו לאכול המון המון דברים טובים ובריאים אחרים. ואני אפרט. קודם כל, אגוזים ובוטנים ממשפחת הקטניות הם מעולים, ויש בהם הרבה שומן בלתי רווי. אז קדימה, טעים ומומלץ. שנית, מותר לכם קמחים שונים אחרים, כגון קמח חומוס, שאפשר להכין ממנו... עולמות שלמים, כופתאות, הסמכה של מרקים, הוא פשוט בריא מאוד וטעים נורא נורא נורא. גם קמח קינוע או קמח קוסמת, קמח עדשים או אפונה, נפלאים, ואפשר להכין איתם המון דברים. אפשר כמובן בשר ודגים, שיכולים להיות משופעים בשפע של שמן זית בריא. אתם יכולים לאכול גם אורז בר, אורז פראי, תפוחי אדמה, ירקות שורש. גם דגנים כמובן, כגון, כגון קינוע, קוסמת, נהדרים וממש ממש מומלצים. ובהחלט אפשר להכין את המרקים מזינים, מאפים עם גבינות שונות, עוגות פרי, פסטות מקמח קוסמת ועוד דברים רבים ושונים. היום אין שום סיבה להימנע ממשהו. אפשר להכין כמעט הכל, אפילו עוגות ללא גלוטן. פשוט תחליפי את הקמח הרגיל בקמח שקדים שהוא נפלא. זהו על קצה המזלג, אני מקווה שהראיתי לך כמה פשוט באמת להחליף ולחדש את התפריט ולהכין מנות בריאות ומאוד מאוד טעימות. אני מאחלת לבעלך, רינה, בריאות טובה ובהצלחה עם התפריט החדש. גלי מגבעתיים שואלת, אני גרה בדירה שכורה ועושה צעדיי הראשונים במטבח. אני רוצה לאפות פשטידות ועוגות כמו שאימא שלי מכינה. הבעיה היא שיש לי רק טוסטר אובן, זה אפשרי? אז גלי, כן. קודם כל את לא לבד, יש הרבה בתים שמשתמשים בהם בטוסטר אובן. המון צעירים בדירות שכורות מבשלים בו את רוב הארוחות שלהם. אני זוכרת את עצמי בדירה שכורה, מנסה להכין בו עוף בגריל, ומבסוטית ממה שיוצא לי. ולכן, גם היום יש לי אחד מעולה כזה, שהמון פעמים אני בכלל לא משתמשת בתנור שלי. לא בא לי להפעיל אותו ולנקות אותו אחר כך. ככה יש לי טוסטר אובן כזה קטן, הרבה יותר קל לנקות אותו. והוא ממש משמש כמו תנור לכל דבר, כמו תנור קטן. אפשר לאפות בו פשטידות, עוגות, לצלות פירות, עופות ודגים. תאמיני לי, אפילו בשר עם רוטב אני מכינה בו. אפילו לחמים אני אוהפה בו, כי יש לו, הוא מגיע מהר מאוד לטמפרטורה גבוהה, שזה מה שלחם צריך. הרבה פעמים אני מכינה בו עוגיות שיוצאות נפלא. מדי פעם אני פותחת את הדלת, בדיוק כמו שעושים עם תנור רגיל, כדי לבדוק את ההשכמה או את התפיחה, ולומדת כמה זמן נשאר לי עד שהתבשיל מוכן. מתכון מעולה שאת חייבת להכין בטוסטר אובן הזה, הוא פשטידת ירק. את פשוט לוקחת המון המון ירוקים שיש לך בבית, לא משנה מה, בית רוזיליה, כוסברה, ננה, תרד, עלי מנגולד, כל מה שיש לך במקרר, וקוצצת את הדק. מכניסה את הכל לתוך קערה, מוסיפה 2-3 ביצים, קצת קמח איזה שיש לך, אני אוהבת לשים את דווקא קמח חומוס, אבל אם קמח רגיל זה בסדר, אפילו שתי כפות. מטבלת טוב במלח, פלפל חריף, את יכולה גם להוסיף צ'ילי אם אתם אוהבים חריף, וקצת קורקום, כי זה גם בריא נורא וגם נורא מוסיף אה, לתערובת הזאת. כשכל התערובת שלכם אה, נמצאת בתוך הקערה, פשוט תלושו אותה או בידיים או באיזה כף. ואז פשוט תכניסי אותה לתבנית משומנת של הטוסטר ותתני לה להתבשל בערך 20 דקות או עד שאת רואה שהיא יציבה. אין לך מושג כמה שזה טעים וכמה שזה קל להכנה, במיוחד בטוסטר. לסיכום, אני ממש מבינה את כל מי שמשתמש בטוסטר כפתרון לתנור. זה מהיר, זמין, עושה את העבודה של התנור וכמובן, הכי קל לנקות. אז בהצלחה עם כל המתכונים, ולטיפים ועוד מתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. בתיאבון. תרשו לי לחלוק איתכם סוד קטן. אני לא גדלתי אצל אמא מרוקאית. אצלי לא היה קוסקוס מפרום שחזרתי מבית ספר. בשבת לא היה ג'חנון, בשישי לא היה דג חריף. אמא, אל תעלבי. אני באמת לא כועס. אבל כנראה שבגלל החסך הזה באוכל הדתי, אני היום משוגע על כל סיר של קובה חמוסטה שאני פוגש. בתור תל אביבי אשכנזי, יש כמה מקומות שגורמים לי להרגיש כמעט כאילו נולדתי למשפחה שיודעת לטבל. נתחיל. מקום טוב לאכול בו בקרם התימנים, זה המרקים של עוזרי. שם מגישים את החילבה בדרכים שמפתיעות גם תימנים עצמם. בימי החורף הבודדים שיש בארץ, אני משתדל לא לפספס אף ביקור עם צלחת של מרק זנב רותחת, תחינה נהדרת, לחוך, וכמובן שתי צלחות חילבה, שאני אישית מוסיף אליהם הרבה לימון וחריף. כאן עושים גם קבב ייחודי, קצת מתוק, וחומוס לא רק בכלל, אבל זה כבר תפאורה. מרק הזנב והחילבה, זה הדיבור האמיתי. המטבח העדתי אהוב עליי מכולם, וללא ספק המטבח הפרסי. מסעדת סלימי הקטנה היא מקום עתיק במובן הטוב של המילה. איך שמתיישבים מקבלים על השולחן צלחת של חמוצים, זיתים והר של בזיליקום, ככה בשביל לנקות את הפה ולהכין אותו לשתיים וחצי המנות שמגישים במקום. או קציצת עוף שנקראת גונדי, קציצה ענקית בתוך מרק צהוב כזה, או חוש סבזי, שזה בשר בקר בתוך מרק חמוץ של לימון פרסי עם מלא עשבים. המנות בגודל של פעם, מספיקות לגדוד. הטעם הכי קרוב לפרס שאפשר למצוא. אחת הפנינים היותר נעימות שמציאה תל אביב לאשכנזי הממוצע, <laughs> היא תת המבשלים חם. המסעדה לא מתמחה באיזשהו מטבח מסוים, אלא כל יום מכינה מספר שונה של מנות מכל מיני מטבחים עדתיים. ככה אפשר לטעום כל מיני סוגים, שאני אישית הכי אוהב לעשות ביניהם מיקס בצלחת מכל מה שאני רואה שנראה לי טוב באותו היום. במסעדה הם מציעים צלחת ענקית של תבשיל, סלט, תוספות ובעיקר מלא מצב רוח של בעל הבית שכל יום שמתחיל את הסרוויס, שם מוזיקה שמחה ואללה, מסיבה. משהו. אז נכון, אם יוצאים קצת מתל אביב, יש אוכל עדתי מטורף. אבל לאלו שמאיתנו שלא אוהבים להזיז את האוטו בשביל סי קציצות, יש לא מעט ממה לבחור בעיר הגדולה. לביסים חדשים נוספים, ייכנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. גלית, בת 45 מקדימה, שואלת: אשמח להמלצות לארוחה חמה שאוכל להכין לשני הילדים הקטנים שלי אחרי בית הספר. יש לציין שאני עובדת כך שאני לא נמצאת שהם חוזרים. טוב, זאת שאלת השאלות, גלית. אימהות רבות שעובדות נמצאות בבעיה עם ארוחות הצהריים לילדים. היא צריכה להיות גם טעימה ובריאה, וכזאת שהם יכולים לחמם אותה, והיא עדיין תהיה נפלאה. עקרונית, הכי נכון להכין לילדים תבשילים. הם נשמרים נפלא במקרר, ואפילו סופחים אליהם את הטעמים ונעשים טעימים יותר ביום שלמחרת. אני למשל מכינה סיר עם קציצות עוף, ברוטב עגבניות, ובפנים יש גם שועית ירוקה או קוביות של תפוחי אדמה. הקציצות יכולות להיות מהודו או מבקר, לפי מה שהם אוהבים. ותמיד חשוב להוסיף ירק כלשהו. אפשר גם ברוקולי שיוצא טעים בתבשיל כזה, וכמובן שגם גולש מסורתי, ברוטב חום פשוט הוא נפלא. טיגון קוביות בשר עם המון בצל ותבלינים, מבושל זמן רב עם מים או ציר עוף, כך שהבשר נעשה רך וטעים. לזה אתם יכולים להוסיף אורז, לבשל אותו ברוטב הבשר, כך שהוא יצא שחום ומלא טעם. זוהי מנה נפלאה של בשר, או עוף דרך אגב, אם את מעדיפה, ואורז. מנה שילדים מתים עליה. כמובן, שניצלים עם פרה תמיד יתקבלו בשמחה על ידי כל ילד ובכל גיל. מנה נוספת שהילדים שלי מאוד אוהבים היא עוף בגריל. פולקס של עוף, בטובלים בדבש וסויה, עם מעט שום, וצלויים בגריל עד להשכמה מלאה, יחד עם תפוחי אדמה צלויים באותה תבנית. זאת ממש חגיגה. ואחרונה חביבה היא מנת יטריות מוקפצת, עם עוף וירקות, ברוטב של צ'ילי מתקתק ומעט סויה. וכמובן, את הפסטה האגדית ברוטב עגבניות, פשוט, אבל הכי טעים. כל התבשילים בעצם הם מוכנים במקרר, רק לחימום. אבל אורז זה דבר שהוא צריך להיות חם וטרי. לכן כדאי להשקיע בסיר אורז ולקנות, סיר כזה מיוחד ששומר על החום של האורז. ואז אני בעצם מכינה את האורז בבוקר ויוצאת מהבית. כשהילדים באים מבית הספר, יש להם אורז חם וטעים, והם רק צריכים לחמם בעצם את התבשילים שמוכנים במקרר. גם מרקים שהכנתי יום קודם, או אפילו יומיים, כמו מרק תירס או מרק בטטה, נשמרים נהדר במקרר. ועם חימום קל במיקרו, כבר יש לכם מנה נפלאה. גלית, יש לך שפע של מנות. אופציות מדליקות לארוחת צהריים קלה, אבל טעימה נורא. כזאת שהילדים שלך יאהבו מאוד. אני שמחה שעזרתי, שיהיה לכם בהצלחה. ולטיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו או לאתר goodies.tv. רונית מבאר שבע שואלת, אשמח לקבל טיפים טובים לפירני, מוח וקרמי, כמו שאכלתי במסעדה בשבוע שעבר. אוקיי, רונית, אהלן, אני נורא מבינה איזה פירה אכלת בשבוע שעבר, כי הפירה במסעדות הוא באמת קרמי ומעולה. אבל אין שום בעיה שגם בבית תכיני אותו, ואפילו בקלות. כשאני למדתי בישול, לימד אותי שף צרפתי ידוע, שהדבר הכי חשוב שאני צריכה לדעת הוא להכין פירה מושלם. הוא נתן חוקים נוקשים, ולא ויתר על שום שלב. בבית זה קצת יותר קשה להכין את זה בסגנון הצרפתי הקלאסי, כי לשם כך את צפוקה למכשיר מיוחד שמועך את תפוחי האדמה. אבל... יש לי בשבילך כמה טיפים נהדרים שעושים את כל ההבדל. קודם כל, לגבי סוג תפוח האדמה, הזן הנכון ביותר הוא זן הראטה, שהוא תפוח אדמה שיש להשיג אותו כבר היום בחנויות ירקות מובחרות, והייחוד שלו הוא טעמו האגוזי, ורמת הקרימיות אליה הוא מגיע בבישול. עכשיו לגבי בישול תפוח האדמה, אנחנו מעדיפים שהם יספגו כמה שפחות מים, כי תפוח אדמה שסופג מים מייצר פירה מימי. וכדי להימנע מזה צריך או לאפות את תפוחי האדמה בתנור עם הקליפה, או שאם את מבשלת במים עם מלח, אז כשהם רכים, תסנני את המים ותמשיכי לבשל אותם לבד, בלי מים, על האש כדי לייבש אותם ולהוציא מהם את הלחות. עכשיו, תפוחי אדמה יבשים הם הבסיס לפירי טוב. בשלב הבא, אנחנו חשוב מאוד שנמעך אותם, אבל לא יותר מדי, כדי לא לשחרר את הגלוטן בהם, מה שיהפוך אותם לצמיגיים. אם את ממש רוצה להשקיע, אני ממליצה לקנות מועך פירה שיש להשיג היום בכל חנות כלי בית, זה לא עולה המון, אבל המועך הזה מבטיח שהפירה ישמור על טקסטורה נכונה ולא יהפוך באמת לצמיגי. אם אין, את יכולה בהחלט להשתמש במשהו כזה ולמעוך את זה ככה ידנית וגם אפילו... עם מזלג זה בסדר, פשוט עבודה יותר קשה. אבל לא יותר מדי, ממש לשמור ככה בעדינות. אחרי שמאכנו את תפוחי האדמה היבשים והמעולים שלנו, אנחנו מוסיפים להם חמאה, שהיא בטמפרטורת החדר, לסירוגין עם חלב מורתח. את לא חייבת חמאה, אבל הטעם הזה של כף חמאה הוא פשוט אלוהי. ברגע שתפוחי האדמה סופגים מספיק חלב, והתערובת נראית רכה ואוורירית, זה הזמן להוסיף מלח. ולפי הטעם שלך כמובן, ולהתענג על פירה אלוהי. ברגע שתפוחי אדמה סופגים מספיק חלב, והתערובת נראית רכה ואוורירית, זה הזמן להוסיף מלח, לפי טעמך כמובן, ולהתענג על פירה אלוהי. זאת מנה נפלאה. ואם את רוצה להיות ממש מושחתת, את יכולה להוסיף שמנת מתוקה במקום החלב. ואז יצא לך פירה בדיוק כמו במסעדה. לפעמים קורה לנו... שאנחנו מרגישים תחושה לא נעימה בבטן. זו יכולה להיות סתם בחילה, או בחילה שנגרמה מנסיעות, בחילה שמלווה בהקאות או בשלשולים. אפשר להבחין בכמה גורמים לבחילות. ישנם את בחילות הבוקר של תחילת היריון, יש את בחילות היום הראשון לקבלת המחזור, ואת הבחילות שמקורם במערכת העיכול והקיבה. בין אם זה מאיר הגיז, ובין אם זה וירוס שתקף אותנו ליומיים שלושה. במקום לרוץ ולקחת כדור נגד בחילות, יש לי כמה אפשרויות טבעיות להמליץ לכם להקלה מהירה על תחושת הבחילה. בראש ובראשונה שורש הג'ינג'ר, או בעברית זנגוויל. זהו צמח מרפא אשר ידוע ברפואה הסינית כבר אלפיים שנה. מחקרים רבים שנעשו עליו הוכיחו את יעילותו כטיפול להקלה בבחינו, בבחילות ובכאבי בטן. השורש בעלתם החזק והמעט חריף יעיל מאוד להקלה על בחילות ממגוון רחב של גורמים, ביניהם אלו שנגרמים בזמן הריון, ואפילו בחילות שנגרמות מטיפולים כימותרפיים. אני ממליצה בחום לקנות שורש טרי, לקלף אותו, ואז לשמור אותו במקפיא. כך הוא יהיה מוכן לשימוש מתי שתצטרכו. כשצריך, תמיד מגרדים מעט מהשורש בעזרת פומפיה, שמים בכוס ממלאים מים פושרים ושותים בלגימות קטנות. באותו אופן אפשר להכין מהזנגוויל גם חליטה טעימה בתוספת לימון ולשתות אותה לאורך כל היום, בין אם חמה או קרה. אם אין לכם זמן או אין לכם זנגוויל בבית ואתם מחפשים פתרון זריז להקלה על התחושה הרעה, תאמינו או לא, אבל מים של ירקות כבושים, כמו אלה של הכרוב והמלפפון שמגיעים בקופסת שימורים, יכולים לעשות פלאים במקרה של בחילה ובמהירות. זה מה שאנחנו עשינו אצלי במשפחה במקום לקחת תרופות. פשוט תערבבו כפית אחת של המים האלה לאחר סינון בכוס של מים פושרים ושתו בלגימות קטנות. תאמינו לי, אחרי שתנסו את זה, תחזיקו תמיד קופסת כרוב כבוש במזווה לשעת הצורך. תוכלו גם להרתיח אורז לבן בסיר ללא שום תבלינים עם כמות כפולה של מים מהכמות הרגילה שאנחנו עושים אורז. לסנן את הנוזלים ולשתות ולש... את המים אחרי שהם יתקררו. העמילן הרב שיש במים האלה יעזור באופן נפלא לבחילות. בחילות לא חייבות להיות גזירת גורל, במיוחד כשאם הטבע מספקת לנו פתרונות מוצלחים וטבעיים להקלה. אז שתהיו לי בריאים. לטיפים נוספים, ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. ציפי מטבעון שואלת, כשאני מטגנת ציצות, למשל, הן תמיד סופגות המון שמן ויוצאות כבדות ושמנוניות. לשכינה שלי הן תמיד יוצאות הרבה יותר קלילות, למה? <laughs> אוקיי, ציפי, קציצה שומנית וכבדה זה דבר מבאס ביותר. היום רבים אופים את הקציצות כדי להימנע משמן מיותר. ולכן, אם כבר מטגנים את הקציצות, רצוי שיהיו פריחות ובלי טעמי שומן מיותרים. קציצות וגם שניצלים דורשים טיגון בחום של לפחות 170 מעלות, שזה חום מאוד גבוה. זה לא משנה אם תשתמשי במעט שמן או בשמן לטיגון עמוק. אם השמן איננו חם מספיק, הקציצה תספוג את כל השומן וכמובן שתצא כבדה. אני ממליצה לך להשתמש בשמן שיש לו נקודת אישון גבוהה, כמו שמן חמניות או שמן קנולה. עלייך לוודא שהשמן הגיע לטמפרטורה של 170 מעלות, וזאת תוכלי לדעת או על ידי שימוש במד חום, שאפשר לקנות היום בכל חנות כלי מטבח, או על ידי הכנסת פיסת גזר או חתיכת לחם לבן לתוך השמן הרותח. אם תוך עשר שניות הגזר מטוגן ופיסת הלחם שחומה, זה בדיוק הזמן להכניס את הקציצות לאש. חשוב לי להדגיש שאם הבנת שהכנסת את הקציצות לשמן שהוא קר מדי, אין בעיה להוציא אותן החוצה ולהמשיך לחבם את השמן ולהחזיר את הקציצות שוב למחבת, להמשך טיגון. בכלל, כדאי לדאוג לכך שהתערובת של הקציצות תהיה אוורירית ומלאת טעמים. אפשר להכניס את תערובת הבשר או האופיס בית תבלין טריים, ירקות, כמו בצעת הקישואים או תפוחי אדמה מגוררים, וכמובן המון בצל מטוגן, פירורי לחם וביצים. יש לדאוג לטיבול נכון, מכיוון שקציצה שלא מטובלת טוב, היא תצא תפילה ולא טעימה. אני ממליצה להוסיף קורט של קינמון אפילו, להדגשת הטעמים, זה טיפ מעולה. אז שיהיה לך בהצלחה עם הקציצות השבוע, אני בטוחה שהם יצאו לך נהדר. לטיפים ומתכונים מלאים, כנסו לעמוד הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.tv. היום התכנסנו בשם פירות ההדר ותרומתם החשובה לעולם הבישול, המתוקים והפייה. אני מאתגרת אתכם למצוא לי מתכון אחד שלא מופיע בו זסט, מיץ, גרידה או קליפה של לימון, תפוז או קלמנטינה. על סגולות פירות ההדר אין מה להרחיב. כל וירוס רועד ליד כוס מיץ תפוזים וכל פצע מחוויר מול כמה טיפות לימון. אז האם באמת הם מוסיפים המון? הגרידה והקליפה של פירות ההדר עשירים בשמנים הטריים, שתורמים לארומה החזקה ולהעמקת הטעם, והמיץ הנפלא שלהם מוסיף עסיסיות וטוויסט חמצמץ ועדין למאכלים רבים. בתבשילים המכילים אורז וקטניות מסוגים שונים, כמו מג'דרה, מנסף ותבשילי בשר עם שעועית או חומוס גרגירים, כדאי לכם להשקות את התבשיל במיץ וגרידה מלימון בסמוך לסיום זמן הבישול. חצי כוס מיץ וגרידה מלימון בינוני יספיקו לכם כדי להעשיר ולהעמיק את טעמי התבשילים הללו ויעזרו גם להפחית את תחושת העמילניות והשמנוניות שמורגשת בתבשילים כבדים מסוג זה. אם אתם מתכננים להגיש דגים כמנה עיקרית, במיוחד אם אלו דגים עשירים בשומן כמו סלמון, סרדין או מקרל, דרך מעולה למתן את השמנוניות שלהם היא לשדך להם רוטב על בסיס מיץ תפוזים בשילוב יין לבן ותימין או מנטה לאמיצים שבינינו. מדובר ברוטב היא נקראת די ידוע, קל ופשוט להכנה, שיהפוך את בשר הדג לעסיסי ורך עוד יותר. ומי שאוהב קצת יותר מתיקות ברוטב הדגים שלו, יוכל להחליף את התפוז בקלמנטינה וליהנות ממתיקות מעודנת. ועכשיו, לקינוח! לאלו מכם שאוהבים לקשט מאפים שונים ואפילו עוגיות בגלי סוכר, אותו קרם שמורכב מאבקת סוכר ומים, אני ממליצה בחום להמיר לפחות חצי מכמות המים במיץ לימון סחוט טרי, זה ייתן לקרם הסוכר שלכם מרקם חלק, בוהק ויפהפה עם מתיקות מאוזנת. אז בפעם הבאה שאתם בשוק או במרכול, קחו לכם אקסטרה לימונים, תפוזים וקלמנטינות, ואל תפחדו לשלב אותם בכל דבר. עם המחשבה הנעימה והטעימה הזאת בראש, הגיע הזמן להיפרד ולומר שלום. אני מקווה שהצלחתי להראות לכם שלא משנה מה יש לנו במטבח הביתי. ידע נכון לצד רצון והרבה אהבה הם בדיוק המרכיבים הנדרשים לעמידה בכל אתגר. מחפשים פתרונות לאתגרים נוספים במטבח? ספרו לי על כך בעמוד הפייסבוק שלנו או באתר goodies.tv. עד הפעם הבאה. סמכו את עצמכם ויקירכם ובשלו. בתיאבון.